לא כל יום יוצא לי להזמין לבמה כוכב ענק, ולא כל יום יוצא לי לעמוד ליד מישהו שאני יותר גבוהה ממנו. האומן הבא הוא האומן הכי נמוך, הכי מתומצת, גוש של כישרון, הכי קטן בארץ והכי ענק שיש פה. אז בואו נקבל את ינקלה בן סירה! הכי מושרת! יש בחיפה פחת פתיחה, היא גרה בחוף רמה, את הלב היא מרתיחה, חפוב נמל של פלמה, איך היינו מדברים, עיני הקולות כשבל, יוק שדה הקטלים, ששיב ושיב יקדיים. אך זה לילה, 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 יש בחיפה פחת פתיחה, היא גרה בחוף רמה. אני מוכרח להזכיר את החבר שלי, גדעון סינגר. אוי, גדעון סינגר, באמת הוא חסר לי. הוא עזב אותי, מה אפשר לעשות? אבל אצלו ככה, הוא היה, כמו שהוא הגבוה, האנטנה לא הגיעה. הוא לא זכר. הוא אומר, יקל, אין לי בעיה עם הזיכרון, הבעיה היא שאני שוכח. אין בו יפו בלילות, אין בו יפו בעולם, כשעוברות החתיכות עם שפתיים צבע דם. איך שהן מנדנדות, וואלה זאת ממוצצה, רק תקרא לה איתי תפיצה, ותברח לה בריצה. ככה זה בעולם, אין אמון בפני אדם, מה אנחנו סך הכל, והשטח הגדול. רבותיי, תשמעו, ג'יגן, אתם זוכרים ג'יגן? בטח. היה שחקן, אני מזכיר את כל אלה שלמעלה כבר. אין לי כבר אף אחד, אני נשארתי לבד. לבד, בואי נשלול, בלה, בלה, נשמע. אלוהים לקח, שלושה גברים באים לבית יולדות. אחות יוצאת ואומרת לו, אדוני, מאיפה אתה? מקריית ארבע. ארבע, יש ארבע, רביעה. אתה קריית שמונה, יש מניעה. השלישי בורח. למה אתה בורח? אני מאלפי מנשה. הפצרנצה! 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 Johnny is a guy for me. Hey, when I said to Leo me, hey, me the whole Shabbat, the Chadera Yavo, they took me out of me. Rap the Johnny Canuta, the Shabbat the Chosuka, Johnny is a guy for me. עכשיו מובן, עכשיו מובן, שהמשפט של הלמעלה. עכשיו מובן, עכשיו מובן. ינקלה בן סירה. תודה רבה לך. ינקלה. הרבה אושר ובריאות.